מנהל חטיבת המידע, מר שמוליק חזקיה, ראש אגף בכיר משאבי אנוש מירה פיירשטיין, חברי הנהלת כנסת, יצחק, עמוס, אריאל, עומר היקרים, חק"לים, עובדי הכנסת, אנשי ארכיון המדינה וחברי איגוד הארכיונים, אורחים יקרים. לכל איש יש שם שנתן לו אלוהים ונתנו לו אביו ואימו. לכל איש יש שם שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו ונתן לו הריג. לכל איש יש שם שנתנו לו הערים ונתנו לו כתליו. לכל איש יש שם שנתנו לו מזלות ונתנו לו שכניו. לכל איש יש שם שנתנו לו חטאיו ונתנה לו כמיהתו. לכל איש יש שם שנתנו לו שונאיו ונתנה לו אהבתו. לכל איש יש שם שנתנו לו חגיו ונתנה לו מלאכתו. לכל איש יש שם שנתנו לו תקופות השנה ונתן לו עיוורונו. לכל איש יש שם שנתן לו הים ונתן לו מותו. רבקה נולדה בתל אביב ביולי 1948 להוריה עמוס ורחל פירסט, יוצאי צ'כוסלובקיה. 4 שנים אחר כך, אנחנו מקדמים בברכה את חבר הכנסת בני בגין, בבקשה. טוב, אז אני מתחילה שוב. רבקה נולדה בתל אביב ביולי 1948 להוריה עמוס ורחל פירסט, יוצאי צ'כוסלובקיה. 4 שנים אחר כך נולדה אחותה מירה. רבקה למדה בבית הספר היסודי עציון בתל אביב, ואחר כך בבית הספר התיכון צייקלין. בתום לימודי התיכון עלתה לירושלים, ולמדה באוניברסיטה העברית, בפקולטה למדעי הרוח, היסטוריה וארכיאולוגיה. את השירות הלאומי היא עשתה כמורה במירון ובצפת, ובשנה השנייה של השירות הלאומי החלה רבקה ללמוד בירושלים לימודי תעודה בארכיאונאות, תוך שהיא עובדת בחופשים בגנזך המדינה. בשנת 1972 החלה רבקה לעבוד בכנסת כארכיברית פרלמנטרית, וב-1976 מונתה למנהלת ארכיון הכנסת והאחראית על הרשומות. כמה שנים אחר כך היא השלימה את לימודי התואר השני. בשנת 2009 קיבלה רבקה תואר דוקטור לפילוסופיה מהמחלקה למדע המדינה באוניברסיטה העברית. ב-1981 היא נישאה ליצחק ונולדו להם 3 בנים. בשנת 2002 נהרג בנה אשר, זכרו לברכה, מירי מחבל בפיגוע במכינה הקדם צבאית בעצמונה. ב-31 ביולי 2016 פרשה רבקה מעבודתה בכנסת. אני רוצה להזמין את רותם קידרון לשיר את אני מאמין של שורט שונדוס.